ערב טוב, שבת שלום, דוקטור גדעון רון. שלום לך. גדעון, אתה עוסק בענייני הרפואה האלטרנטיבית, המשלימה, נכון? באמת. יש ויכוח גדול מאוד לגבי סוגיית הוויטמינים. השאלה הגדולה באמת, צריך לקחת ויטמינים, לא צריך לקחת ויטמינים. תן לי ככה תובנה אחת ולעניין סביב הסוגיה הזאת של הוויטמינים. שאלה טובה, ובאמת זה נעשה מולטי ביליון דולר ביזנס העניין הזה של הוויטמינים. אז ככה, ויטמינים זה דבר שהוא הכרחי. זה חומרים קטנים שהם הכרחיים לגוף. אבל צריך לקבל אותם במזון עצמו, אינטגרלית, כפי שהם נוצרים עם שאר חלקי הירק, הפרי, מי שאוכל בשר או גבינה, לא משנה, אבל במזון, ולא כחלק שמופיע בתוך צנצנת, קפסולה כזאת או אחרת. קפסולה, שזה דרך אגב ברוב המקרים זה סינתטי, עושים את זה מפטרוליום, מנפט, כי אי אפשר לשבת עם פינצטה ולהוציא ויטמין C מהלימון, אז מסנטזים את זה במעבדה. קצת שני, טוענים, גדעון, שאתה יודע, כדי להגיע לאימפקט של ויטמין C, צריך לאכול איזה 20-30 תפוזים. כן, זה לאימפקט של יצרני הוויטמין C, שמדליפים לשוק מחקרים, שמביאים אותנו ל-1000 מיליגרם. זה האימפקט של חשבון הבנק שלהם בעצם. אם אתה מסתכל באמת בטבלאות רציניות שאינן מותנות בכל מיני עסקים, צריך מעט מאוד מהחומרים האלה, אבל באיכות ביולוגית גבוהה. אני הנחיתי השבוע איזושהי תוכנית טלוויזיה לערוץ הבריאות, ונתנו לי שם לשתות מיץ חיטה. ואני מוכרח להגיד לך, זה היה לא רע. מיץ עשב חיטה. כן, הוא היה מאוד ירוק, הריח דרך אגב, ממש הריח חיטה. הטעם שלו לא היה כזה נורא. טעם של דשא. טעם של דשא. רגע, נשארת בחיים? כן, בעצם אם אתה מדבר איתי עכשיו. נשארתי בחיים. מה זה הולך לעשות לי, המיץ עשב חיטה הזה? זה משהו אחר. זה לא שייך לוויטמינים. אני יודע, לא, אני יודע. זה באמת מזון מאוד מאוד מרוכז. אגב, טעם לא משהו, אבל בריא בצורה לא רגילה. שמסתבר שיש בזה הרבה קלורופיל. הצבען של הדם שלנו, ההמוגלובין, והצבען של הירק, הכלורופיל, אלה מולקולות כמעט זהות. רק בסמוך להמוגלובין יש אטום של ברזל, לכן זה יוצא אדום שכזה. בסמוך לכלורופיל יש אטום של מגנזיום, לכן זה יוצא ירוק שכזה. ואם רוצים לתמוך בדם, צריך באמת לאכול ירק ירוק. מכאן חשיבותו של הירק הירוק. פעם, כשאנחנו היינו ילדים, נתנו לנו מיץ עגבניות לשתות, כי חשבו שהאדום של העגבנייה והאדום של הדם, כאילו שהצבע זה משמעותי. מסתבר שהכימיה יותר משמעותית, ולא הצבע. אז אם נחזור לויטמינים, אז מה, בעצם אין הרבה משמעות לויטמינים שאנחנו צורכים? הוויטמין חשוב ככל שיהיה, חשוב שיתקבל בגוף, יחד עם שאר מרכיבי המזון, כפי שאמרתי. למה הדבר דומה? אנחנו הרי נושמים את האוויר רק בשביל החמצן שבו. וזה בסך הכל 21%. יבוא ויגיד מישהו רגע אחד, מה אני צריך עוד 78% חנקן שנכנס ויוצא? אני אנשום רק חמצן. כלומר, הגוף נבנה בדרך שהוא נבנה עם הדברים כפי שהם בטבע. זה לא איזה מדען במעבדה יצר את הגוף. זה הגוף נוצר מיליונים של שנים. והוא נוצר להפיק את הוויטמינים, ואגב, גם את המינרלים, לכן לא נכון לקחת כדורי סידן או כדורי ברזל, אלא נכון לאכול מזונות שיש בהם סידן ואו ברזל. אז הקטע של הוצאת דבר מקשרו הוא מאוד מאוד משמעותי. במילים פשוטות, השתכנעתי שצריך לאכול הרבה עגבניות, מלפפונים, חיטה. לא, עגבניות דווקא לא כל כך. אתה רואה, הנה, עגבניות זה לא הדבר. אתה יודע שעד סוף המאה ה-19, אם אתה מסתכל בספר בוטני, עגבניות, ההגדרה זה צמח נוי רעיל. לא פחות ולא יותר. הגיע מפרו עד כמה שאני... כן, וזה בכלל לא כל כך בריא, ויש המון אנשים שיש להם בעיות עיכול בגלל העגבניה, אבל עשו לה פרסום, ומה המילה? לאגוב העגבניה הרי. זה מיתוסים סביב מיתוסים. ירק ירוק הוא הרבה יותר בריא, מלפפון הרבה יותר בריא מהעגבניה, חסה פי כמה וכמה יותר בריאה מהעגבניה. יפה, גדעון, דוקטור גדעון רון, בשבוע הבא, בפעם הבאה שאני אדבר איתך, אני רוצה לדבר איתך על השמנה, אה? שבת שלום, דוקטור גדעון רון, ביי, להתראות. ולסיום, היוצא מן הכלל, המעיד על הכלל. ויטמין B12, שמיוצר כידוע רק על ידי חיידקים, הפסיק להיות זמין בסביבת בני האדם, בגלל הוספת הכלור למי השקיה, הרחצה והשתייה. זו הסיבה שבעלי חיים המגודלים כיום לאכילה,
מקבלים ב-12. לכן חשוב מאוד לטבעונים לקחת את הוויטמין הזה כתוסף.